למה בטלה מביאה לידי שיעמום, שם לא קורה שבתורה. כל מסגרת שהיא, טוב לו גבר, כיסא עול בין הוריו, אישה, בית, זה מסגרת. אשתך, איפה היית? לא הלכת, מה עשית? אני תציב, אשך, למה הלכת? יש גם מישהו תופס אותך מהגרון. מסגרת היא מסגרת בונה, לא יעזור לאף אחד. טוב לגבר, כי יישא עול בנעוריו. לא כתוב נעים, טוב. זה טוב בשבילך, זה יבנה אותך. כל מסגרת שלא תהיה, היא בונה את האדם להיות להיות אדם מסודר, להיות אדם מתוחם, להיות אדם שיודע מה רוצה מעצמו. ברגע שהאדם רבותיי מתחיל להתפזר, אחריתה מי ישורנו. ראית את הילד שלך מתחיל להסתובב ברחובות, תתחיל לדאוג. נעלם? תתחיל לדאוג. אתה רואה אותו בבית, יש לו מסגרת, הוא יודע מה הוא עושה, יש לו זה, טק, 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 הוא אוכל זה, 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 יש לו את הסדר שלו, את הלימודים שלו. הכל בסדר, מסופר על חפץ חיים, תקשיבו טוב, חפץ חיים. הלך לבקר את הבן שלו בישיבה. הוא צריך לדבר עם הרבנים, לשמוע מהם אינפורמציה, איך הילד, מה הילד, איך הוא לומד, איך הוא לא לומד. אתם יודעים מה הוא עשה? אתם לא מאמינים. הוא נכנס לחדר שלו בישיבה, פתח את הארון, הסתכל איך הבגדים שלו מסודרים, הוא ראה שהסדר מופתי מופתי, סגר את הדלת, חזר הביתה. אמרו לו, מה אתה עושה? אמר, אם הוא מסודר בדברים שלו, הוא מסודר גם בלימוד, הכל בסדר, נכון ללכת. לא יאמן כי סופר. בסדר? בן אדם מסודר? זהו. אומר שלמה, אומר, צל מוות ולא סדרים. אתה יודע מה זה? אם אין סדרים, זה כמו גיהנום. שיש סדר, הכל מסודר, הכל מדויק, יופי. סדר פירושו של דבר, רבותיי, זה פה, וזה פה, וזה לעולם לא יהיה פה, וזה לעולם לא יהיה פה, ושתי אלה לעולם אני לא אחבר ביניהם, כי ביניהם זה קצר. סדר פירושו של דבר, זה אסור, זה מותר. בשתיהם אני לא מחבר לעולם בין הרע לבין הטוב. אסור הוא בחוץ, והמותר הוא בפנים. יש לי סדר מופתי. ההלכה אומרת כך, כך יהיה. לא יזוז, לא ימינה, ולא שמאלה.